אז נבחן את המקרה המעניין הבא. קרונית שהמסה שלהם גדול נע במהירות V0 שמאלה. בזמן שהקרונית נע, מסה קטנה, שאותה נסמן ב-M קטן, נע במהירות V1 ונדבקת אליה. המהירות V1 היא בזווית אלפא לאופק. כלומר, למסה M קטן יש מהירות גם בציר X וגם מהירות בציר Y. נרצה לדעת מהי המהירות המשותפת של הקרונית והמסה הקטנה מיד לאחר ההתנגשות. על מנת למצוא את המהירות המשותפת, נשתמש בחוק שימור אתנה. נשים לב שבציר האופקי, כלומר בציר ה-X, אין כוחות חיצוניים למערכת. המערכת שלנו זה המסה M גדול, כלומר הקרונית, והמסה M קטן, הכדור. בציר ה-X אין חיכוך עם הרצפה, כך שכל הכוחות שהם מפעילים אחד על השני, אלו כוחות פנימיים בציר X, ולכן נוכל להשתמש בחוק שימור אתנה. אתנה בציר X לפני ההתנגשות, הוא M גדול כפול V0, ועוד M קטן כפול V0 קוסינוס אלפא. תנה בציר X לאחר ההתנגשות הוא M ועוד M קטן כפול U, המהירות המשותפת שלהם. נכתוב עכשיו את המשוואה. MV0 ועוד M, כאן זה V1 כמובן. המהירות של המסה הקטנה מיד לפני ההתנגשות, ועוד M, V1 קוסינוס אלפא, שווה ל-M גדול ועוד M קטן כפול U. נחלץ את U, המהירות המשותפת שלהם, מיד לאחר ההתנגשות, וקיבלנו ש-U שווה ל-M, V0 ועוד M קטן, V1 קוסינוס אלפא, לחלק ל-M גדול ועוד M קטן. יהיו כאן שלוש התנהגויות שונות. התנהגות ראשונה זה מצב שבו המהירות של המסה הקטנה מיד לפני ההתנגשות הייתה זהה למהירות של הקרונית מיד לפני ההתנגשות. כלומר, מצב שבו V1 קוסינוס אלפא, המהירות בציר X של המסה הקטנה, שווה ל-V0. במצב כזה, אם נציב בביטוי ל-U, נקבל MV0 ועוד M קטן כפול V0, לחלק ל-M גדול ועוד M קטן. כלומר, קיבלנו שהמהירות מיד לאחר ההתנגשות בציר X, המהירות U, היא פשוט שווה ל-V0. אין שינוי במהירות של הקרון. לעומת זאת, אם המהירות בציר X, V1 קוסינוס אלפא של המסה הקטנה, קטנה מ-V0, כלומר, המסה הקטנה מגיעה איתה עם מהירות בציר X שהיא קטנה מהמהירות של הקרון, U יהיה קטן מ-V0. כי כרגע הקרון שלנו צריך לקחת גם את המסה הקטנה ולהעניק לה מהירות. אם לעומת זאת אבל, V1 קוסינוס אלפא גדול מ-V0, כלומר, המהירות של המסה הקטנה היא גדולה מהמהירות של הקרון בציר X, אנחנו נקבל ש-U יהיה גדול מ-V0. כלומר, במצב כזה, המסה הקטנה תגרום לקרון לנוע יותר מהר. ויהיה חשוב מאוד להסתכל גם על ציר Y. מה קורה כאן בציר Y? בציר Y אנחנו נוכל מיד לשים לב שהאנטנה לא נשמר. זה אומר שיש כוח חיצוני. לקרון שלנו אין מהירות בציר Y, לא לפני ולא אחרי. אבל המסה הקטנה יש מהירות בציר Y. המהירות שלה בציר Y היא V1 סינוס אלפא. לעומת זאת, לאחר ההתנגשות, המהירות בציר Y היא 0. זה אומר שסך הכל התנה של המערכת או התנה של המסה M קטן בציר Y לא נשמרת. בהכרח יש כאן כוח חיצוני. מי הוא אותו כוח חיצוני שגורם למהירות של המסה M קטן בציר Y להתאפס? הכוח החיצוני הזה הוא הכוח הנורמלי. ברגע שהמסה M קטן פוגעת בקרונית, היא להרף עין לוחצת עליה מאוד חזק כלפי מטה. הלחץ הזה זה בעצם כוח. הקרונית מפעילה כוח כלפי מעלה על מנת לאפס את המהירות של המסה M קטן. היא מייצרת איזשהו מתקף שיגרום לה לשינוי בתנה, להוריד את המהירות ממהירות V1 סינוס אלפא ל-0.
הלחץ על הקרונית שהמסה N קטן מפעילה, הוא גם עובר לקרקע. הקרקע מקבלת לחץ מכל המערכת, מהקרונית ועוד המסה הקטנה. ולכן הקרקע ברגע ההתנגשות תחזיר כוח כלפי מעלה, כוח שלא יאוזן על ידי MG. הכוח הזה הוא כוח חיצוני, ולכן ברגע ההתנגשות אתנה בציר Y לא נשמר. בציר X לעומת זאת, היות ואין חיכוך, אתנה נשמר. ולכן יכולנו להשתמש בחוק שימור אתנה ולמצוא את המהירות המשותפת של הקרונית והמסה הקטנה מיד לאחר ההתנגשות.